במרפאות שלנו יש טיפול ייחודי משולב לכאבי גב ופריצת דיסק. הטיפול יעיל לכל בעיות עמוד השדרה, כולל בלטי דיסק וכאבים המוקרנים אל הרגליים. אנו משלבים טיפול חדשני בפולסים אלקטרומגנטיים המשפר את ההולכה העצבית ומשפר את זרימת הדם לעמוד השדרה. הטכנולוגיה נבדקה מחקרית וקיבלה את אישור ה-FDA האמריקאי. טיפול ייחודי נוסף הוא דיקור נוירולוגי יפני בשילוב שיטת קאופמן לשחרור טריגר פוינטס. השילוב המיוחד יוצר איזון של מרכז הכובד של עמוד השדרה והורדת רמת הכאב באופן משמעותי. הטיפול השלישי משלב פיזיותרפיה ייחודית בשילוב טיפול חדשני הקרוי סקרל בלוקס לאיזון אורכי הרגליים. במקרים מסוימים אנו משלבים מדרסים מותאמים אישית לטפל בכאבים הנובעים מחוסר איזון באגן. למרפאות אלטרנטיבה ניסיון טיפולי של 40 שנה עם הצלחות מוכחות גם במקרים קשים. אנחנו מזמינים אתכם לאבחון וטיפול כדי להפסיק את הכאב עוד היום.